רגע, אני אעשה אנמיוט. תגידו, חבר'ס, מישהו פעם גידל חתול? או ראה חתול בתוך בית? לא? דוד שלי. לדוד שלך יש חתול? איזה? הוא מת אבל. אוי. אתה יודע ממה הוא מת? לא מצאו אותו פשוט יום אחד. אתם יודעים שזה נכון שהרבה חתולים, ברגע שהם מרגישים שהם כבר ממש לא בסדר, הנטייה שלהם היא להיעלם. יש כלבים שגם עושים את זה, שפשוט נעלמים. ויש כאלה שהם ממש... לא מוצאים אותם, לא מוצאים אותם, ואומרים, איך זה יכול להיות? זה חתול שתמיד היה בבית. איך פתאום לא מוצאים אותו? וזה ככה. זה עצוב, אבל זה ככה. כולם רואים את המצגת? כן? יופי. הנה. בישראל יש כל מיני חתולים ששייכים למשפחה הזו, משפחת החתולים. יש חתול שהסוג שלו זה פליס, שאליו שייכים חתול בר שיש בארץ. אנחנו נדבר הרבה על חתולי בר. חתול ביצות, אם יש אנשים שהיו בחולה, באגמון או בשמורה וראו חתול ביצות, היה להם מזל, כי בדרך כלל רואים אותם בשעות הדמדומים, או בבוקר, או בערב, או בלילה. חתול חולות זה אחד הדברים הכי מתוקים שיש. היה אותו בערבה, גידלו בשביל, יש גם חתול ים. חתול להחזיר, וממש לא ברור כמה יש, איפה יש, אם עדיין. גם היה מורה. כן. יש גם חתול ים. חתול ים זה לא שייך לחתולים. זה שם שלו כי הוא קצת טורף. קרקל זה סוג אחר, גם יש בארץ, לי יצא לראות. ופנטרה זה סוג של החתולים הגדולים, אלה שיכולים לשאוג. בארץ יש אולי, אולי, אולי כמעט בטוח שלא עדיין נמרים. ופעם הייתה בישראל צ'יטה, נהג מלפני 100 שנה, שנסע מאילת דרך הערבה צפונה, אמר שהוא ראה צ'יטות, וזה מישהו שאפשר להאמין לו. ויש צ'יטות באיראן, ויש צ'יטות בסביבה שלנו, אבל בישראל לא ראו צ'יטות מאז. זאת אומרת שכבר לפחות 100 שנה עם צ'יטו. אריות שגם שייכות לפנטרה, לסוג פנטרה, זה פנטרה לאו, ממש היו בישראל. והצלבנים לפני 1,000 שנה הרגו את האריות האחרונים. זה עצוב, אבל אנשים לא רוצים שיתרוף אותם אריה. אנחנו נדבר היום הרבה על אריות, ואתם תראו שזה נדיר מאוד שאריה יתרוף בן אדם, אבל זה משהו שיכול לקרות בהחלט. אנחנו נדלג על חתולי בר,
ואני מראה לכם תמונות מהר. אלה חתולי בר מהקלהרי, שהם ממש לא התערבבו עם חתולי בית, שהם מאוד נקיים מבחינה גנטית. זה חתול בר שממש בר, שבא לבקש אוכל מאנשים, שזה אומר שאולי הוא מתחיל לביית את עצמו. ופה אני רוצה להראות לכם את הקרקל, אתם רואים את הציציות השחורות, שמאוד מאפיינות אותו. מה זה זריז? יש סיפורים שהוא יכול להתקרב ליונים ממערב ולטרוף, להרוג ככה על הקרקע כמה מהן, לא רק אחת. אתם רואים את הציצית המיוחדת? זה קרקל. אנחנו נתעכב על כל אחד. רגע, אני רוצה רגע לחזור. הנה. אתם רואים את הקריאה הזו שהקרקל, אתם רואים שהבטן שלו בגובה הקרקע, והוא זוחל ככה עם המרפקים גבוהים, אתם רואים? ככה יכולים ללכת, אני לא, חוץ מצ'יטה, כל החתולים יכולים להתקדם ככה. אפילו אריה עם כל הגודל שלו, הוא יכול להתקדם ככה כשאת, הדשא, הצמחים, בגובה, נגיד, חצי מטר, לא יראו אותו, כי הוא זוחל ככה, מתקדם, מתקדם בשקט, בין הצמחים, ולא רואים אותו מתקרב, כי הצבע שלו דומה לצבע הקרקע, הוא עוצר כשהוא רואה שאולי מישהו חושד, וממשיך להתקדם בשקט בשקט, אם הוא רואה שלא שמים לב אליו. אז זאת צורת ההתקדמות, אתם בטח מכירים את זה מחתולים בחצר, שמסכנה הציפור שהם מנסים להתקרב אליה, אבל צורת הזחילה הזו היא מאוד אופיינית לחתולים. פה אתם רואים אותו מקדימה, ואתם רואים את המבנה של חתול, עיניים גדולות, אף קצר יחסית, אתם רואים שיש לו כאלה, כזה שערות של שפם, שערות השפם האלה מאוד חשובות. הן מאפשרות לחתול להרגיש גם אם משהו נוגע בו, שזה כמו חוש המישוש שלנו, אבל גם הוא מרגיש אם מתקרבת שערה, זאת אומרת יורד הלחץ הברומטרי, ואז ייכנס אוויר לאזור, וזה יכול להיות אוויר של סופה, יכולה להיות רוח, והוא יודע שזה בא, ועוד משהו הם יודעים לפי השפם, היא מתקרבת רעידת אדמה, כי הם רגישים לשינויים בשדה המגנטי של כדור הארץ. אם פעם יהיה לכם קורס בגיאולוגיה, ואני ממש ממליצה, תלמדו על זה הרבה יותר טוב. נראה אם יש עוד שרוצים להיכנס, כן, הנה, נכנסנו, יופי. יופי. עכשיו, תסתכלו הלאה, הנה. צ'יטה, אנחנו נדבר עליה לחוד, פה רואים זכר שתפס צבי בקלהרי, זה מדבר בדרום אפריקה, נמיביה ובוטסואנה. הנה, פה רואים צ'יטות מסתכלות מלמעלה, איפה יש משהו מעניין. פה רואים אמא עם גורים שעוד לא יכולים לבוא איתה לצוד, הם יפריעו לה. אתם רואים אותה פה, גם פה רואים שאמא הביאה לה גורים טרף, הם אוכלים אותו לאט לאט, האמא מסתכלת עייפה. פה אתם רואים איך נראית צ'יטה מקדימה, אתם רואים? איך רואים שהיא מסתכלת בול אלינו, ואז כשהיא מסתכלת ממש אלינו, רואים שהציור הזה הוא כמו ציור של קד מושלם. ככה אפשר לדעת אם היא מסתכלת ממש עלינו או טיפה הצידה, זה ברור? עכשיו תסתכלו עוד משהו שרואים פה בצ'יטה, בשפם שדיברנו עליו.
נכון? אוזניים קטנות יחסית, פרצוף פחוס, כשרירי לעיסה מאוד גדולים, ועיניים מופנות קדימה, אצל כל החתולים. העיניים מופנות קדימה. זה אומר שהן רואות את הטרף בצורה תלת-ממדית. הן יכולות להעריך באופן מדויק את המרחק שלו. זה מאוד מאוד חשוב למי שטורף ממערב וצריך לזנק על הטרף, וזה מאוד מאוד חשוב למי שרודף אחרי הטרף, לדעת בדיוק באיזה מרחק הוא נמצא ממנו. אם העיניים היו בצדדים ככה, כמו לסוס, כמו לארנב, אז היכולת שלהם לטרוף בדיוק הייתה מאוד מאוד מתקלקלת. בואו נסתכל על השיניים. זה צ'יטה שמפהקת. אבל אני ראיתי שמישהו שם לפני שבוע בקיר כאילו של התמונה שלו, אז הוא שם תמונה של טיגריס שעושה כך. עכשיו תסתכלו שיש לו ניבים. הניבים זה לצורך תפיסת הטרף והריגה שלו. זה לא מספיק שהן חדות, צריכים שרירי לעיסה ממש חזקים, שגם שיאפשרו את הנעיצה, כי אחרת זה כאילו סתם שריטה, צריך ללעוס חזק. עכשיו, אם תעשו ככה, תרגישו, תעשו ככה, תרגישו את שרירי הלעיסה שלנו, ותראו שהם ממש ממש חלשים. אנחנו לא יכולים לסגור את הפה כל כך כל כך חזק כמו שהחתולים יכולים. זה עוזר להם. רגע, בואו נחזור. תראו שיש לו תוכנות. קוראים לזה שיניים תוכנות, אבל אצל חתולים התוכנות לא באמת תוכנות ככה משהו, כמו השיניים שלנו שלועסות, לועסות, לועסות, התוכנות שלנו כאן. אצלם זה רק גוזר, גוזר את הבשר, גוזר את הבשר ואז הם בולעים, גוזר ובולעים. אם אנחנו היינו אוכלים ככה, היינו מקיים, כי אנחנו חייבים ללעוס טוב טוב לפני שאנחנו בולעים. צ'יטות לא חייבות ללעוס חזק לפני שהן בולעות. גם לא נמר ולא אריה ולא חתול. הן פשוט בולעות חתיכה של בשר. עכשיו תסתכלו על הלשון. הלשון שלהן מאוד ארוכה יחסית ומאוד מאוד מחוספסת. כשהם עושים ככה, מתנקים, זה כמו מסרק שמנקה את הפרווה. ואז אם נתקלים באיזה גוש, איזה לכלוך, בוץ, קרצייה, משהו שמפריע, אז אתם רואים שיש להם את השיניים הקטנות האלה, שזה כמו מין מסרק כזה, שהן עושות ככה וזה. ככה בנויים החתולים, כולם. כל מי ששייך למשפחה הזו, ככה זה. זה בטנזניה, צבעי תומסון, שזה צבעים פיצים פיצים, כל כך עמודים, וזה האוכל העיקרי של הצ'יטות, ממש העיקרי שם. פה רואים שהאימא הביאה טרף לגורים, הם קצת גדולים, אבל הם עוד לא יכולים לרוץ אחריה, וכשצ'יטה טורפת היא מאוד עייפה, הנה אתם רואים פה היא מסתכלת איך שהם מנסים לאכול, היא מאוד עייפה, היא עוד מתנשמת, והיא מביאה לגורים הגדולים האלה כבר משהו לאכול, לאט לאט הם יוכלו לצוד גם בעצמם. כמה חתולים יכולים לאכול? לפעמים שמאכילים חתול קטן, או אפילו חתול גדול, זה ממש מפליא איזה כמויות הם יכולים להכניס לבטן שלהם.
חתולים יכולים לאכול בארוחה בשר במשקל 15% ממשקלם. אם בן אדם שוקל 70 קילו, כמה זה 15%? עוזי, כמה זה 15%? 10 קילו. זאת אומרת שבן אדם, תחשבו בארוחה, יושב ויוכל 10 קילו בשר. הוא לא יוכל, אין מצב שהוא יכול להכניס את זה לקיבה שלו, אין מצב. אצל חתולים זה מצב די רגיל, ואז אחרי ארוחה כזו הם קצת מתנקים, לפעמים עוד גוררים את עצמם לשתות מים, ואז הם יכולים לישון המון המון זמן, וכמה שהם פחות מסתובבים ויותר ישנים, הם חוסכים יותר אנרגיה, ומה שהם טרפו יספיק להם להרבה הרבה יותר זמן. פה זה צ'יטה מסומנת, תסתכלו. אתם רואים שיש לה קולר על הצוואר? יש לה פה גור, יש לה עוד גורים. תסתכלו, אתם רואים שהיא הולכת לצוד, היא מתכופפת ככה. מחכה להגיע למקום שהיא רואה את הצבעים מקרוב יחסית, פחות מ100 מטר, ואז היא מרביצה טיל ותופסת אחד. יכולה לרוץ 70 קמ"ש. תסתכלו, אתם רואים שפה יש משדר, מי שחוקר אותה הולך עם מין מכשיר כזה שאומר לו איפה היא, וככה הוא יכול לעקוב אחריה וללמוד על אורחותיה, וככה לאט לאט להגביר את הידע שלו על מה שקורה בעולם הצ'יטה. עכשיו, בואו נראה עוד אחד. זה הצ'יטות של הנקבה שעוקבים אחריה החוקרים, ואתם יודעים, אני אספר לכם מה קרה. היא אמרה להם להישאר מאחורה, והם היו צריכים לשכב שם בשקט. עד שהיא צדה, והיא ירדה את הגבעה הזו, והמכוניות שעמדו שם על השביל, הם הסתכלו על עדר גדול של צבעים, ואז האמא ירדה, עברה בשקט בין המכוניות, וניסתה לעשות זינוק, ופתאום כל העדר טס, והיא לא הצליחה לתפוס את האוכל, כי אלה עלו על הגבעה להסתכל מה אמא שלהם עושה, וקלקלו לה ולעצמם את ארוחת הערב. הנה, עכשיו, נמר, אני רוצה על נמר, אתם מכירים נמר, נכון? הנה נמר. נמר זו חיה, היא חתול, חתול מדהים, מאוד שקט שקשה לראות. אתם יודעים למה חתולים הם כל כך שקטים? לא שומעים אותם הולכים, כי בכפות יש להם קריות, והציפורניים שלהם, התופרים, נכנסים לתוך הקריות, והם שולפים אותם משם רק אם הם רוצים להשחיז אותם על עץ וגם לסמן, כי יש פה בלוטות סימון, ושזה הם, שידעו שהם היו שם, וגם כשהם טורפים או מטפסים על עץ, שהם צריכים את הציפורניים. כל הזמן האחר הם בתוך הקריות, וככה לא רואים אותם. פה רואים נמר, גם קצת שפוף, הולך שלא יראו אותו, פה הולך שרואים אותו. הגענו לאריה, הגיבור שלנו. הנה זה יהיה לכם. בתנך, האריה נזכר 157 פעמים בכינויים שונים. כפיר, יש גור אריה, שזה גור. כשאמרו גור אריה יהודה, התכוונו לגור של אריה. יש כפיר, שזה אריה צעיר, כמו ששמשון פגש. יש אריה, שזה אריה בוגר,
ויש לייש. לייש זה אריה זקן. היה חשוב מאוד לדעת את זה. אריה זקן. מה? אוקיי. היה חשוב מאוד לדעת את זה, כי ממש אם ילד הלך או מישהו הלך לשדה והוא ראה לייש ככה מרחוק, הוא אומר, אה, זה זקן, מה הוא כבר יעשה? ואם רואים אריה בוגר, זה מפחיד. אם רואים כפיר, זה הכי מפחיד. ואם רואים גור של אריות, יודעים שיש בסביבה אריות. לפי ההופעה, שחל זה מבהיל, ולוי זה אומר שהוא מלא הוד, ולנקבה קוראים לביאה. תראו כמה שמות, זו הייתה חיה חשובה. מי יכול להגיד, אתם רואים שזה עקבה של אריה? רואים תופרים כשהוא הולך? לא, כי התופרים בתוך הקריות, לכן רואים את העגול הזה, בלי תופרים. זה כמו עקבות של חתול, אבל ממש גדול. לביאה. הלביאות הבוגרות נחות הרבה. חוץ מזה שהן הולכות לטרוף פעם ב, הן ממש לא מוציאות הרבה אנרגיה. הן אוהבות מאוד לנוח. פה היא בודקת את השטח, לראות אם יש משהו לצוד בסביבה או צריך ללכת בלילה למקום אחר. פה רואים אותה כבר יותר בעמדה רצינית של מתקרבת לציד. הלביאות הן ציידות מעולות, גם האריות צדים. אבל כשאריה הוא כבר ממש בוגר עם הרבה רעמה, זה קצת מגביל אותו והוא, לא נהיה, והוא נעשה צייד פחות טוב. אבל האריות הצעירים, הכפירים, לומדים לצוד והם לא רעים בכלל. כפירים הרבה הרבה משחקים. והמשחקים שלהם זה קצת כמו משחקים של ילדים. הם דרך המשחק לומדים כישורי חיים. איך לתפוס, איך לקפוץ על טרף, איך בעצם כישורים לציד. חוץ מזה, כשהם ככה משחקים ודוחפים אחד את השני ומפילים אחד את השני, בזמן הזה הם לומדים מה הכוח היחסי שלהם. אם הם יותר חלשים או יותר חזקים מהחברים, מאלה שגדלו איתם יחד, ככה הם יודעים, הם לא בהכרח אחים, הם יכולים להיות בני דודים. או דודים. וככה הם לומדים בתוך החבורה מה הכוח היחסי שלהם. מי מאוד זריז, מי כזה קצת איטי, מי כבד תנועה, מי חזק מאוד, את כל זה הם לומדים במשחק. כשהם כפירים, הכל מעניין אותם. פה זה היה במדבר הקלארי, ואתם רואים את המיכל הירוק הזה, יש משאבה, המים נכנסים למיכל הירוק, ופה יש צינור שמביא את זה לבור מים, שמשקה את החיות שיש בסביבה, שבאות לשתות. כמובן גם האריות באים לשתות, אבל גם מנסים לצוד פה. עכשיו הכפירים, הייתה פה קבוצה של כפירים, אני לא יודעת לאן האימהות הלכו, אבל כפיר אחד התעקש, על המכסה של המיכל. כאילו מה? מה יש לך לחפש פה? גם להסתבך, להיכנס לתוך הרשת שעוקפת את המיכל, מתקיפה את המיכל. תסתכלו, שיחק, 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 הסתובב עם המכסה של המיכל. זה כפיר, כאילו מה? מה אתה חושב שאתה עושה? מה זה? אחר כך הוא זרק את זה באיזה מקום, זה כבר לא עניין אותו יותר. אבל אתם מבינים מה אני מתכוונת, כפיר? הם גם מאוד מפחדים מדברים שלא אמורים להפחיד, לא מפחדים מהדברים שכן אמורים להפחיד, כאלה שובבים. הנה, מסתובב לו, אתם רואים שזה כפיר שהרעמה שלו עוד ממש קטנה.
הייתה חבורה באותו מקום של כפירים, גם זכרים וגם נקבות, שהתעניינו מאוד במכוניות, בייחוד בלתת ביסים בגלגלים, ותראו, זה טנדר, גלגלים מאוד עבים. הם נתנו ביסים בגלגלים שפס, יצא האוויר, והמכוניות היו צריכות לחכות לעזרה. גם היה פחד, כי כשהמכוניות זזו, שהם יתנו מכה חזקה בהשמשה הקדמית, כי השמשות הקדמיות בהרבה מכוניות, מתוך מחשבה שזה יגרום לפחות פצועים בתאונות, ברגע שנותנים מכה חזקה על השמשה הקדמית, היא לא מתפרקת, אלא היא עפה החוצה. וזה לא כיף שהיא עפה החוצה ויש אריה מול, אבל הנה, ככה הם היו שובבים. אריות בוגרים לא התעסקו עם הדבר הזה, זה לא מעניין אותם. הם או לאכול או לישון, לא, זה לא בקטע שלהם בכלל. הנה אריה בוגר, הולך לו, לביאה, בודקת. פה רואים שהם טרפו, אתם רואים שיש פה קרן גדולה? הם טרפו ראם. ראם זה קשה לטרוף בגלל הקרניים הענקיות האלה, אבל יש אריות שהתמחו בזה. ופה יש חבורה מסביב. כשהלביאות טורפות, האריה הוא מאחוריהם, הוא מגן עליהם, שלא יבואו צבועים ולא דברים כאלה. ואחרי שכבר הם התחילו לאכול, איזה לביאה הולכת להביא את הגורים שנמצאים רחוק. עד שהגורים מגיעים, לא תמיד נשאר מה לאכול. ואם אין מספיק, הגורים לא אוכלים. סיבת התמותה העיקרית של גורים זה רעב. זה נראה לנו נורא, שכאילו מה, הקטנים, שיוכלו ראשונים, שיוכלו את הכי טוב, אבל זה לא עובד ככה בעריות. עריות קודם אומרים נאכל לבוגרים, מה שישאר שיוכלו, ואם לא נשאר, שלא יוכלו. זה זוג, אריה ולביאה. מה זה? מה זה? הנה אני. לייש. לייש, מי אמר? אני. נרת? לא. מי אמר? אני. יפה. מי אמר? מי אמר? הילד. הילד? כל הכבוד. נכון, זה לייש. יכול להיות שזה אריה שהיה עם לביאות, ובא אריה אחר, צעיר חזק, ואמר לו, ביי ביי, ביי ביי, עכשיו אני עם הלביאות האלה, אתה תעוף לי מהעיניים, תתרחק מפה, והוא יתרחק. עכשיו, זה אריה מבוגר, היכולת שלו לצוד לבד היא ממש לא גדולה, הוא ינסה לקחת אוכל מנמר, מצ'יטה, אבל תאכל את החיים שלו, ברגע שהוא במצב כזה, כבר הוא לא יחיה עוד הרבה זמן. פה אתם רואים, הם צעירים או זקנים? זקנים. אתם רואים שללביאה אפילו חסר ניב, שזה בטח מאוד קשה לצוד ככה. הם מאוד זקנים, זה נכון. פה רואים אריה יפה. בקלארי יש הרבה אריות עם שחור, והם יותר אטרקטיביים לנקבות, ככל שהם יותר עם שחור. פה רואים אריה צעיר, עוד לא יודעים אפילו מה זה יהיה. נראה לי זה יהיה זכר. כפיר, אתם רואים? פרווה עוד לא משהו. להיזהר, הוא אכל הרבה. תחשבו, אם הוא שוקל, נגיד 250 קילו, עוזי, כמה זה 15% מ-250 קילו? יכול להיות שהוא אכל כמעט 40 קילו בשר לפני שהוא נח ככה. תסתכלו על הבטן. הנה לביאה. אתם רואים שיש להם,
עכשיו ככה, לביאות חיות ממש בחבורה, שהן צדות יחד, הן קרובות משפחה, הן מכירות אחת את השנייה היטב, יודעות כמה כל אחת חזקה ובמה היא טובה, ולכן הולך להם מאוד טוב לצוד ביחד, כל אחת עושה את הדברים שהיא הכי טובה בהם, אבל כשלביאה בהיריון והיא מרגישה שהיא רוצה להמליץ, כבר מתקרב יום ההמלטה, היא מתרחקת מהחבורה שלה, ונכנסת לאיזה מערה או מתחת לשיח סבוך, מקום שלא יראו אותה, וממליטה שם לבד. כל השבועות הראשונים היא צדה לעצמה, אף אחד לא מביא לה כלום, ושומרת על הגורים ומניקה אותם. וכשהם מספיק גדולים, היא הולכת איתם חזרה ללהקה שלה, למה שנקרא באנגלית הפרייד שלה. ואז, מתי היא תיקח אותם, מתי הם מספיק גדולים, זו החלטה מאוד חשובה שהיא צריכה לקבל. אם היא כבר הצליחה ולא טרפו לה אותם, והיה לה מספיק חלב, והם גדלו כל כך יפה, מתי להביא אותם לחבורה? אם יש כבר גורים בחבורה, שיהיו יותר גדולים מאלה, היא מחכה עוד קצת, שהם יהיו יותר חזקים. כי אם היא תביא אותם מוקדם מדי לחבורה, ויש שם כבר גורים, אז לביאה שתניק, מניקה את כל הגורים. יבואו גורים בוגרים יותר, חזקים יותר, ידחפו הצידה את שלה, וינקו הם. וגם כשסוף סוף יש בשר, אוכל, אז, והם צריכים להתחיל לאכול, אז הגדולים ידחפו אותם, ולא יישאר להם כלום. לכן היא משאירה אותם יותר שבועות, והיא חוזרת איתם לחבורה שהם כבר יותר גדולים וחזקים, שלא יקרקסו אותם. הנה הם חוזרים הביתה, הם בדרך הביתה. תסתכלו שיש לה שתי פטמות, לזאת יש לה שני גורים, בחתולים לכל גור יש את הפטמה שלו. זה לא נכון בכלביים, בכלביים זה לא כך. הנה תסתכלו, הנה אמא עם שלושה בדרך הביתה. וכשהיא מגיעה לחבורה, היא מצטרפת לציידות, לארוחות ולחברות שלה, והשמחה גדולה. והגורים צריכים להסתדר. פה אתם רואים, זה בטנזניה, יש אריות שכשחם, ועל הקרקע יש מלא זבובים עוקצים, ולמעלה יש קצת רוח, יותר כיף, הם יודעים לטפס והם עולים. אריות לא מעולים בטיפוס, אבל הם יכולים לטפס אם צריך. ובטנזניה יש קבוצה של אריות שממש כל פעם רואים אותם על עצים. הם גילו שזה סבבה ועולים. פה יש לנו גולגלות של כל מיני חתולים. אתם רואים? של מי זה לפי דעתכם? האחי גדול? הכל זה מדרום אפריקה, זה אפריקה. אריה. אריה. של מי זה? נמיר. נכון. של מי זה? ברדלס, צ'יטה. נכון. של מי זה? חתול או גור. יש! יש. יש, יפה. לפי המשנה אפשר לדעת אם זה גור או לא גור. כל הכבוד, חבר'ס, אתם מעולים. בשבוע הבא אנחנו נלמד על כלביים, בסדר? כלביים. אוקיי? על סדרת הכלביים. היום למדנו על סדרת החתולים, אבל יש לנו עוד להשלים קצת בחתולים, לא סיימנו את הכל. כן, למדנו על טיגריסים. טיגריסים זה מאסיה, והאמת, זה, הילד, זה שאלה מעולה. אם את רוצה, נכניס טיגריסים, אבל פשוט, עד עכשיו דיברתי על חיות שזה
אנחנו צילמנו, אז זה חיות שראיתי, זה סיפורים שהייתי בהם. צ'יטות. וזה שלי. טיגריסים, אני אף פעם לא הייתי במקומות של טיגריסים. יש בהודו, יש באינדונזיה, אני בניפל. אני אף פעם לא ראיתי טיגריס בחיים שלי מחוץ לגן חיות. צ'יטות ראית? מה? צ'יטות ראית? בטח, הצ'יטות שהראיתי לך פה, זה צ'יטות שאנחנו צילמנו. ראיתי הרבה פעמים צ'יטות. ומה שאני מספרת זה, זה כאלה ש... אבל אם זה חשוב, אני אביא גם מידע על טיגריס, זה מאוד חשוב כשמדברים על אוכלי אדם. אתם יודעים שלפני איזה חודש בדרום אפריקה, בקרוגר, יותר מחודש, חודשיים, נכנס נמר למגורים של אנשים שעובדים בפארק, וטרף ילד. זה מקרים שיכולים להיות, אני יודעת על מישהו שנמר טרף אותו. אנחנו נדבר בשבוע, אתם יודעים מה? אז נעשה עוד שיעור על חתולים. בסדר? עדיין שקל שם. ואחר כך הארי הראשון נופל, וכמו שיום מהתגורים... אפשר יותר בכל רם? תגיד עוד פעם. יופי חבר'ס, אז נמשיך על חתולים בפעם הבאה ונתחיל על כלבים. תזכרו, אנחנו במחלקת היונקים, סדרת הטורפים, משפחת החתולים, ובפעם הבאה נתחיל משפחת הכלבים, אבל נגמור קודם משפחת החתולים וביות. בסדר? יופי. אז להתראות. רגע, חכו שאני אעשה לכם... רגע. הנה. אתם יכולים עכשיו לדבר? ונקבע ששבוע הבא נעשה עוד חתולים. הנה, אני רואה את הטיגריס הזה, איזה חיה מקסימה, יו. איזה חיה מפחידה. נורא, זה נורא לראות שאנשים הרגו טיגריס, וככה כל הכפר בא להסתכל בהודו על הטיגריס המת. מצד שני, לא הייתי רוצה שנגיד הילדים שלי ילכו לבית ספר ובדרך יהיה טיגריס, זה ממש לא נראה לי. אז ככה שאפשר להבין. להתראות חבר'ס. ביי. ביי.